בעזרת השם נפתח בשיחה ונספר על ימי השמחה. השמחה שורה על פני כולם, התורה מגיעה לעולם. בורא העולם, הגיבור והנורא, מחפש חתן לביתו, התורה. השמחה שורה על פני כולם, התורה מגיעה לעולם. אל אומות העולם הוא פונה בשאלה, מי רוצה את התורה ככלה? האומות שואלות מה והיכן, איי אף אחד אינו מוכן. ומה היה לבסוף עם התורה? הבה נספר מה שקרה. ירד המלאך עם התורה ובא הישר לרוסיה למוסקבה. לרוסים הראה את התורה, אולי יאהבו לשומרה. אומרים הם לא חרושו, אמור רק מה פוז'לוסטו. אומר להם המלאך, אנוכי השם, באחרים אין להתרשם. עונים הם לא תודה, כנראה חבר שאינך מודע, שאותנו המסורת לימדה, שלא כך מנהג העדה. לא תודה, אצלנו לא זו העמדה. אולי בגרמניה לך תדע, יקבלו אותך באהדה. טס המלאך וחוצה את פולין, הוא מגיע לברלין. לגרמנים הוא מראה את התורה, אולי יאהבו לשומרה. אומרים הם לא בסדר גרייט, רק אמור נבס דאכט שטייט. אומר להם המלאך, לא תרצח, רצח הוא דבר מופרך. עונים הם לא תודה, כנראה מיינהר שאינך מודע, שאותנו המסורת לימדה לרצוח בלי גבול ומידה. לא תודה, אצלנו לא זו העמדה. אולי בצרפת לך תדע, יקבלו אותך באהדה. טס המלאך במעוף זריז, הוא מגיע לפריז. לצרפתים הוא מראה את התורה, אולי יאהבו לשומרה. אומרים הם לא סיבופלה, רק דבר אחד גלה. אומר להם המלאך דברים ברורים, שמרו חיי משפחה טהורים. עונים הם לא תודה, כנראה מיסיו שאינך מודע, שאותנו המסורת לימדה, שלא כך מנהג העדה. לא תודה, אצלנו לא זו העמדה. אולי באנגליה, לך תדע, יקבלו אותך באהדה. טס המלאך לכיוון הנידון, הוא מגיע ללונדון. לאנגלים הוא מראה את התורה, אולי יאהבו לשומרה. אומרים הם לא, thank you sir, רק עוד קצת הסבר חסר. אומר להם המלאך, לא תחמוד, זה דבר שחשוב ללמוד. עונים הם לא תודה, כנראה מסתר שאינך מודע, שאותנו המסורת לימדה לחמוד בלי גבול ומידה. לא תודה, אצלנו לא זו העמדה. אולי באמריקה לך תדע, יקבלו אותך באהדה. ממשיך המלאך בטיסת המרתון, הוא מגיע לוושינגטון. לאמריקנים הוא מראה את התורה, אולי יאהבו לשומרה. אומרים הם לא, thank you fine, מה כאן הביזנס, באיזה ליין? אומר להם המלאך בקול רועם, קיימו כיבודה ובאם.
עונים הם לא תודה, ומתנו תמיד צעירים כיבדה, מבוגרים נועדו אך ורק כדי לחגוג את Mother's Day. לא תודה, אצלנו לא זו העמדה, אולי הערבים לך תדע יקבלו אותך באהדה. המלאך במעוף מהיר ומגיע לקהיר, לערבים הוא מראה את התורה, אולי יאהבו לשומרה. אומרים הם לא טוב מבסוט, רק צריך לדעת זה לא פשוט. אומר להם המלאך לא, לגנוב זה דבר לא טוב. עונים הם לא תודה, כנראה חוואג'ה שאינך מודע, שאותנו המסורת לימדה לגנוב בלי ומידה. לא תודה, אצלנו לא זו העמדה, אולי אל יהודים לך תדע יקבלו אותך באהדה. באמצע הדרך עומד המלאך, והנה הוא רואה יהודי משולח, טלית קטן לו ארוכה ורחבה, התמלא ליבו בחדווה. ליהודי הוא מסר את התורה, והוא הודה לו וקרא, רק קמפנה שעה קלה אתן לך קבלה. אין לי זוג יותר מוצלח, כך חושב לו המלאך, גם התורה וגם היהודים בעולם הם מנודים. יהודים מאמינים הם בתורה ואינם יכולים לעשות כל רע, על השבת הקדושה שומרים ומכבדים את ההורים. מי ששמע את זאת המלאך חזר למקום שמשם נשלח, את התורה סיפר, הותיר בעולם במקום הטוב